תעבור לגלגול הבא. איזה שחרור? מהגוף הפיזי. מהזדהות? ברגע שההזדהות נעלמה, אין גלגול יותר. בעצם חוויה זה רק הדממה לבדה קיימת, וזה אומר שהגוף נושר, רק מי שאתה נשאר כנצחיות מודעת. לא בא, לא הולך, לא משתנה. בעצם, מי שמבין את העבודה לעומק, הוא מבין שזה להשתחרר מההתניות מהעבר. כי ברגע שמשתחררים מההזדהות עם האמונות וההתניות מהעבר, אין עתיד. לא מאמינים שיש עתיד. למה אני מאמין שיש עתיד? כי אני מאמין שמה שקרה בעבר הוא אמיתי. רק בחוויה של עצמך, בשקט, שלעולם לא זז ולא משתנה, מה קרה שם? לא קבוע. לא משתנה. מה קרה בעצמך שלא משתנה? קרה משהו? שזה יקרה אני אגיד. בחוויה, כשאת חווה אפילו לרגע את עצמך כנוכחות מודעת שלא משתנה, באותו רגע קורה משהו? זה בגלל שזה לא משתנה, זה אומר שלזה יש עבר, עתיד. זה אומר שמנקודת ההבנה הזאת, או המבט הזאת של עצמך, שום דבר לעולם לא קרה, שום דבר לעולם לא קורה, ושום דבר לעולם לא יקרה. התודעה מדמיינת שמשהו קרה, התודעה מדמיינת שמשהו יקרה, והתודעה מדמיינת שמשהו קורה רגע אחרי שהוא קורה. וזה החלום. אז כשמתעוררים מהחלום, בעצם מבינים גם שמה שאני מדמיין שקרה, לא באמת קרה. אני מדמיין אותו. וההוכחה היחידה שיש לתודעה שזה קרה, זה גם דמיון. היא מדמיינת אותו באותו רגע, עכשיו כשזה מופיע. ובגלל שזה דמיון, היא יכולה להוכיח משהו דמיוני רק עם עוד דמיון. היא לא יכולה להוכיח שום דבר דמיוני בשום צורה אחרת. ולכן אדם לעולם מתי תהיה סליחה עמוקה באמת, לא על פני השטח, זה ש תהיה ההבנה שמשהו מדמיין שקרה, לעולם לא באמת קרה. ואם זה קרה, זה קרה רק כחלום. רק בחלום זה נראה שזה קורה וזה אמיתי, רק זה לא קורה באמת, זה לא אמיתי. אז זה נראה שזה קרה, רק זה לעולם לא קרה, זה רובד אחד. אם לא מבינים את הרובד הזה, לסלוח למישהו, עוד נואנס זה יהיה שכשאני אבין שאני חושב שאת פגעת בי, כשאני אבין שהמחשבה שהאמנתי לה היא זאת שפגעה בי, אני אסלח לך. כי אני אבין שמה שאני חושב שקרה לא באמת קרה. לפני זה חשבתי שאת זאת שגרמת לי להרגיש את מה שהרגשתי, ואז אני מאוד כועס עלייך ואני רוצה לפגוע בך. ואז כשאני מתבונן פנימה ואני חוקר את המחשבות, אני מגלה שמה שפגע בי זה איזה מחשבה שהאמנתי לה שהיא אמיתית. ואז אני מבין שאני מבקש סליחה ממך על זה שהייתי מבולבן, ואני באמת סולח לך כי אני מבין שאת לא היית הסיבה למה שגרם לי לסבל או לפגיעה. ולא רק זה, אני יכול לבוא ולהגיד לך תודה על זה שבאת נתת לי את המתנה ואת ההזדמנות לראות ש,
בעצם מה שפגע בי זה הייתה איזו אמונה בתוכי ולא את. אז שם גם קורית סליחה למישהו. או לאירוע, משהו חיצוני. כי אני אקח את זה למציאות וזה יהיה אותו דבר. המציאות תמיד יותר רכה, אדיבה ואוהבת מהמחשבות שאני מאמין שהן אמיתיות על המציאות עצמה. אז אם אני ישמתי את המציאות לפני זה, על איך שאני מרגיש, כשאני אבין שהסיבה לאיך שהרגשתי רע, זה המחשבות שהאמנתי להן שהן אמיתיות, ולא המציאות עצמה, באותו רגע אני אסלח למציאות, ואני אקבל את המציאות בהבנה, ובאהבה, ובקבלה, ואז בעצם אני לא אהיה טעון יותר סביב הנושא הזה, לעולם. זה אומר זה ישתחרר. אחרת אין באמת סליחה אמיתית. כי אם אני רק אבקש סליחה בלי הראייה הזאת, אז זה ישחרר, רק זה לא יוציא את כל האוויר. זה יכול רק על פני השטח.